אני אתחיל ואני אומר שאני לא בעד. תמיד קורה נזק לגבות, מבנות שמגיעות אליי אחרי שהם הרתו לעצמן בבית. יש חורים, יש אי סימטריה, אי שוויון מגדרי. סתם. אבל מתחילה ואומרת, לא בעד. Do not try at home. אבל אם בכל זאת בא לך, הדבר הראשון שאני מציעה, למי שיש חורים בחלק התחתון של הגבה, לפני שאת נוגעת והיא מייצרת נזק שהוא חמור, תמלאי את הגבה שלך בעיפרון, כדי שאם את מתחילה תהליך של שיקום לצורך העניין, לא תורידי שערות שהן קריטיות. חובה לתת חימה של הגבות. אם את עכשיו בתהליך של שיקום איטי, אני משאירה אצלך כל מיני שערות שלך אולי יראו כרגע לא קשורות. בעוד שבוע, שבועיים, 3, בדיוק, זה ימלא לך את כל. ברגע שיש לנו תחימה של הגבות, הוא מסרקות את הגבות כיוון הצמיחה. ראש גבה כלפי מעלה, ומתחילה לסרק הצידה. כל אחת כבר יודעת פחות או יותר את הסדר שלה. מהרגע הזה אני מורטת רק את השערות שהן הכי כאילו לא נחוצות, רחוקות מהמסגרת, כדי לא ליצור איזושהי בעיה ואיזשהם חורים. אנחנו אוחזות את הפינצטה במרכז שלה, ולא יותר מדי קרוב, כי לפעמים אנחנו יכולות לא לראות ולמשוך את האור שלנו ודברים כאלה. אנחנו מורטות עם כיוון הצמיחה. אם אני מתעסקת בשערות שפה, אני מורטת עם כיוון הצמיחה, אף פעם לא נגד. זה יכול לגרום לצמיחה יותר קשה, שערה לא ממושמעת. גזירה ככה או ככה את לא עושה בבית. ברגע שאנחנו נגזור לא נכון, זה יכול להביא לנו את כל הצורה של הגבות. אין מבאס כזה שאת יוצאת מגבות והגזירה משגעת לך את השכל, ואני לא מרוצה להוציא ככה לקוחה. בשורה התחתונה, חוץ מלעשות לעצמך באמצע, שזה עוד אני מצליחה לקבל, אל תעשי את זה, אל תמרתי לעצמך שערות, תבואי